רואים יפה. איזה יופי. איזה רוח קרה, אני מת. אחד חזק. זה יופי אחי. טוב. וואה, איזה יפים, אה? יאללה. וואי וואי וואי, איזה מגניב. אלה לא יודעים לאן הם עושים, אה? וואי, ראית אותו, ליאו? גדול. פאפאה, וואי, יסו, איזה יופי. אבו, יאללה, סילבסטר של רוסיה, כל הכבוד. זהו, עכשיו משעמם, אין מה לעשות, זהו, נגמר היום. עכשיו אפשר לשתות בירה.